שלום, כאן חנוך מסור, לימודי אילוסטרטור, קורסים למעצבי אופנה אונליין, בכל מה שקשור לציור ואיור אופנה, הכנת בגדים במחשב, והכל בעצם אונליין עם מורה שמחובר אליכם למחשב ולמד אתכם את כל הטכניקות וסודות בעולם העיצוב של מעצבי אופנה. מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן זה ללמד אתכם קצת על ציור אופנה ובעצם מה זה. הכלים הכי חשובים למעצב אופנה זה פה כלי הנקודות, אבל אנחנו נעשה משהו בסיסי ביותר כדי להוכיח לכם כמה קל לצייר בתוכנת האילוסטרטור. אז אני יכול לבוא לפה ובעצם להקליק לי איזושהי צורה מאוד מאוד פשוטה, לא משנה כרגע מה אני עושה, אני בונה לי פה את הצורה שאני בעצם רוצה. עכשיו הצורה הזאת היא בעצם צריכה להשתכפל בעצם לשני חלקים, אני אגדיל אותה קצת. אנחנו גם לבוא וליישר לי כאן את הקו, אין ספק שאנחנו יכולים לקבוע לו פה בעצם מידות של אורך ורוחב כמה שאנחנו רוצים, רק בחלון הטרנספורם. יש לכם פה את האפשרות, כאן נגיד לו בעצם כמה אתם רוצים שהחלק הזה יהיה, אם הוא יהיה 40 מילימטר, 50 מילימטר, מטר, 2 מטר, סתם לדוגמה אתם לו 65. ואת כל האזור הזה בעצם אני יכול לבוא, לעשות לו מכה שימני, טרנספורם, ופה אני אומר לו רפלקט כדי לקבל בעצם את החלק החיצוני שלו, אבל בצורה שווה, ורטיקל 90 מעלות, ואני אומר לו כאן קופי. אז קיבלתי את הצורה הזאת, נמשוך אותה קצת לימין, עוד קצת כמה שאני יכול תוך כדי אני גם מצרף את מכה של שיפט, ואני קיבלתי את הצורה הזאת. כל הצורה הזאת בעצם יכולה להיות צורה אחת, אני אקטין אותה פה קצת, כל הצורה הזאת יכולה להיות צורה אחת, על ידי בעצם הקלקה על חיבור והוספה של צורות, יש לכם פה חלון שנקרא פאת'פיינדר, אם הוא פתוח לי, אותו הבאתי מהווינדוס, ואני אומר לו כאן שיהיה צורה אחת. גם לצורה הזאת אני יכול לתת לה פה כל מיני קווים וצורות, אני יכול לתת לה איזשהו offset path, בעצם שהוא ינפח לי את הגרפיקה שלי ב-2 מילימטר אולי, נגיד לה כאן אוקיי. ולצורה הפנימית אני יכול בחלון הסטרוק, יש לכם פה dash line, ואני פשוט מקליק והוא מביא לי את מה שאני בעצם רוצה. גם בחלון הזה של הדש line אני יכול לבוא להגיד לו פה נגיד 2 מילימטר, והוא בעצם נותן לכם יותר קווים ונקודות, וזה בעצם מה שרציתי להראות לכם כאן. פה אתם קובעים אותם מרווחים, פה אני יכול להגיד לו נגיד 5, ו-Enter, צריך להקליק עליו 5, ו-Enter, וזה נותן לכם יותר, וגם פה ניתן לו 5, זה בעצם האורך של הקו שאני בעצם רוצה. אז זה בעצם ככה טיפ קטן, אפשר לעשות עוד מיליון ואחד אלף דברים, תלוי איזה צורה אתם רוצים לעשות, אם בצורה כזאת. אפשר מביא לכם את זה כבר עם הדשליין אוטומטי, או שבעצם אני בונה לי נגיד את הצורה הזאת בצורה טיפה יותר רצינית, אבל הפעם עם השיפט לחוץ, פה אני נותן נגיד איזשהו חצי קו, גם פה נותן לו גם כן. אם אתם רוצים להגיד לצורה הזאת מלכתחילה, אתם יכולים לעשות לכם פשוט ריבוע, ולבוא לפה לעשות לו גם איזשהו עיגול קטן. התוכנה הזאת היא התוכנה מספר אחת של מעצבי אופנה, וגם את האזור הזה אני יכול לבוא לכאן, ולבקש בעצם שיחסיר לי על ידי מינוס. כבר קיבלתי את הצורה הזאת, ניתן לו כאן שחור לבן או שני ואתה לו כאן את הסטרוק. אני יכול גם לחתוך את הצורה הזאת עם קו ישר, יש לכם פה כלים של סכין, מספריים ועוד מיליון דברים חמודים. אנחנו נלך לסכין ונחתוך אותו. את כל האזור הזה אני יכול לחתוך לי בעצם על חצי. אם הוא נותן לכם קו ישר, פשוט עשו לכם שיפט ואלט מלכתחילה והוא ייתן לכם את הקו ישר. אני קליק בחוץ את זה, אני אעיף, ייתן לזה גם כן איזשהו טרנספורמציה עם ריפלקט. זה לא כאן ריפלקט, אני אגיד לו כאן קופי, ורטיקל 90. את כל זה אני אקח גם לאזור הזה. כבר יצרתי לי עוד איזושהי צורה, רק לחבר אותם לצורה אחת וקיבלתי את מה שאני רוצה. אין ספק שאתם יכולים להגיע לזה למיליון צורות, למיליון דברים, יש לכם כאן הכנה של נגיד מכנסיים, אני רוצה נגיד לבוא לפה ותחיל לקבוע פה כל מיני קווים של מכנסיים, תלוי איך אתם רוצים לבנות לכם את הצורה הזאת שלכם, או לשכפל אותם ומיליון דברים אחרים, אבל בהחלט היא התוכנה שבעצם אתם יכולים לצייר לכם פה כל דבר עם הכלים האלה, רק תרצו, זה בעצם נותן לכם כאן, לכם פה איזשהו משהו קטן, רק שתבינו כמה שקל בעצם לצייר בתוכנה הזאת. אז זהו, כאן חנוך מסולו לימודי אילוסטרטור, בקרו אותנו באתר וקבלו עוד טיפים, טריקים, ובכלל תלמדו אופנה, הכנת תיק מוצר וכל זה מהבית. שיהיה לכם שבוע טוב.